טוב, אז זהו הנושא. אני לא יכולתי את העבודה הזאת למצוא את החומר, לתרוח כמו שתרחו חבריי. אני מודה לדרור ולרמי על התרחה הרבה באיתור החומר ושליחתו אליי. ושלומי, אתה דיברת על הטיה, גם אני אתחיל בהטיה. זוהי משפחת ססובר, 1946, ולעניין מודיעין על ידי האוכלוסייה המקומית, המסמך הזה הוא מכתב, דוח דין וחשבון, שנשלח על ידי סוכן יהודי בעברית לשירות הידיעות של ההגנה, והקטע הזה נכתב מרץ 45, מנחם בייגין, כך הם קראו לו תמיד, גם אחרי קום המדינה, מנחם בייגין נעלם מירושלים עם שחרורו מהצבא הפולני, ומאז לא נראה עוד, והפנינה המודיעינית, הילד שלהם יפה ואינו דומה לאף אחד מהם. ככה נלחמים בטרור. אני מביא את זאת, מפני שאנחנו למדנו מיהודה אטלס, והילד הזה הוא אני. ואני מביא את זאת בפתיחת דבריי, כדי להמשיך עם האזהרות ההטיה של שלומי, ובעניין זה אני ממשיך את ארבעה הבנים שבהם דיברה תורה על פי האגדה, ואני מציע בנסיבות אלו להוסיף גם את הבן החמישי. הבן החמישי הוא הבן הטוב, ואם הבן הטוב הוא גם בנו של איש ציבור, אז הוא תקלה חברתית. הוא מנדנד וכותב מכתבים לעיתון ואומר, אבל אב שלי, אב שלי ידע יותר מכולם ולפני כולם, וכל היריבים שלו הקטנים לא הבינו ושמו לו רגליים, ומקומו בהיסטוריה לא נרשם כהלכה. זו תכונתו של הבן הטוב, בייחוד אם הוא בן בכור, כידוע בכל ספרי הפסיכולוגיה. אני מביא את הדברים האלה כדי שתישאו אותם בראשכם בהמשך ההרצאה הזאת עד תומה. ב-1945, בסקירה לחיילי האצ"ל, אני מתחיל מן האמצע, כתב מנחם בגין. מהי אמת? אמת אין משמעותה לדבר על אמת. אמת משמעותה להסיק מסקנות. דברים אלה, כתב בגין, שמענו מפי ז'בוטינסקי לפני הרבה הרבה שנים, והם שעיצבו את דמותנו, הם שקבעו את דרכנו. אני חושב שהשורה התחתונה מפתיעה רבים מן היושבים באולם, הם שעיצבו את דרכנו. אחת השאלות היא, איך מסיקים את המסקנות, להסיק מסקנות, ממה? ממה? מן המציאות. מהי המציאות? רצף של אירועים. איך בוחרים את האירועים שמהם צריך להסיק מסקנות? זה לא תמיד קל. אז בהמשך ההרצאה, זו אירופה בשנות ה-30, ואני אביא מבחר אירועים מארץ ישראל, מלונדון וממרכז אירופה, שהשפיעו על האירועים כפי שאנחנו מדברים עליהם היום, עד להכרזת המרד. ואנחנו ננוע הלוך ושוב בין המרכזים האלה. אתחיל באירועים ב-1935-1937, ספטמבר 35, נחקקו שני חוקי הגזע, השאר הן תקנות, שני חוקי הגזע בכנס של הפרלמנט, של הרייכסטאג בנירנברג, שם נערכה האספה של המפלגה הנאצית. באפריל 36, אצלנו, כפי שהזכיר שלומי, תחילתו של המרד הערבי הגדול בארץ ישראל, שהיה כמובן כרוך ברצח של יהודים. ביולי 1936, אנחנו באירופה, צבא גרמניה
פלש לחבל הריין המפורז על פי הסכם ורסאי וחוזה לוקרנו ב-25, כאן בלבן האזור המפורז, חבר הלאומים לא התערב, ובריטניה השלימה עם ההפרה הזאת למרות שהיא הייתה ערבה לקיומו של הפירוז הזה מכל נשק. ובאותו חודש ובחודש שאחריו התפרסם בארץ הדין וחשבון של ועדת פיל, כאן הוא במלוא הודו. זו ההמלצה, חלוקה לשתי מדינות, ערבית יהודית מצומצמת, מצומקת, ושטח בין ירושלים ליפו שישאר בתחום המנדט. שר המשבות אורמס ביגור היה אוהד הציונות. ב-1917 הוא אפילו סייע בניסוח של הצהרת בלפור, אבל ב-37 הוא אימץ את הדוח של ועדת פיל. זו הייתה אכזבה רבה, תראו את רישומה. ז'בוטינסקי כתב לו בנובמבר, פעם די היה להזכירך שדבר או מצב הוא בלתי מוסרי או בלתי צודק כדי להשיג את התערבותך. צר יהיה אם יוכיחו המאורעות שאין הדבר כך. ועדיין ב-37 חודש הטרור הערבי אחרי הפוגה שהייתה כרוכה בוועדת פיל נגד יהודים בארץ ישראל. בנובמבר 37 אנחנו באירופה, תחילתה של עלילה שסופה ידוע לנו. שר החוץ הליפקס נסע לגרמניה, נפגש עם היטלר במונו הפרטי בבווריה, וכך זה התחיל מבחינת היחסים בין בריטניה לגרמניה באותה תקופה. ובפברואר, כעבור חודשים אחדים, 38, בפראג התקיימה ועידת הציונים הרוויזיוניסטיים, נוכחו גם נציגים דיפלומטיים, אני אזכיר את נציג ממשלת צ'כוסלובקיה, וניצלו את הימים האלה גם כדי לקיים מועצה פחות או יותר רשמית של ביתר. זאב ז'בוטינסקי אמר באופן חגיגי באותה ועידה, אומר אני על חבר הלאומים נצחי, ובסופה של התפתחותו גם שליט עליון. האומה הגדולה שעליה כולנו חושבים בשעה זו, משמע בריטניה, לא תעזוב בעת צרה לא אתכם, הצ'כים שנציגם יושב באולם, ולא אותנו. דברתה היא כצור והיא תקיימנה. בטוחים אנו כי אנגליה תשמור אמונים לכל בעלי בריתה הוותיקים, כי יחד עמהם תציל את אירופה ויחד עמנו תגשים את הציונות הרוממה עד למיצוי כל תוכנה הכלול בכתבי הקודש. באותה ועידה הצהיר מנחם בגין, עדיין לא בן 25, בפברואר 38, קודם אמרנו, אין ארץ ישראל נבנית בכסף, נקנית בכסף, סליחה, ועכשיו ואף לא בדיפלומטיה. מצפון העולם מנמנם ולא בפעולות דיפלומטיות התעורר, והמשיך באותו קו במועצת ביתר, בארץ ישראל עלינו לא רק להתגונן, אלא להילחם. צריך להתכונן בארץ לקראת תפקיד מהפכני צבאי, והאירוע הזה בפברואר הוא מעין הקדמה לאירוע המרכזי. חצי שנה אחר כך, בספטמבר 1938, הכינוס העולמי השלישי של ביתר בבירת פולין בוורשה. איזה מאורעות חשובים מבחינתנו, לענייננו, אירעו בין פברואר לספטמבר. במרץ גרמניה סיפחה את אוסטריה, ובאותו חודש ראש הממשלה נוויל צ'מברלין אמר בפרלמנט, נכנסו רק 3 גדודים גרמנים, לא ניתן היה למנוע את מה שקרה, אלא אם כן ארץ זו וארצות אחרות היו מוכנות להשתמש בכוח. זו הרוח, אנחנו מכירים אותה ואת תוצאותיה היום. ביוני הבריטים העלו לגרדום את שלמה בן יוסף טבצ'ניק, לאחר שבתגובה לטרור הערבי התקיף עם 2 חבריו מראש פינה אוטובוס במעלה, אוטובוס ערבי במעלה ההר. ביולי נכשלה ועידת אביאן בצרפת, לא רחוק מאגם
ז'נבה, שנועדה לבדוק את האפשרויות ביוזמת רוזוולט לקליטת פליטים יהודיים מגרמניה ואוסטריה. לא היה מענה, או כמעט לא היה מענה. הגרמנים דיווחו במשרד החוץ שלהם, איש לא מעוניין ביהודים. ובאוגוסט צ'מברלין שלח את הלורד רנסמן כדי לתווך בין ממשלת צ'כוסלובקיה למנהיגים הפרו-נאצים, אינליין, של אזור הסודטים, ותרמה בכך לחלוקתה של צ'כוסלובקיה. זה באוגוסט. ובספטמבר הכינוס של ביתר, אתם רואים את זאב ז'בוטינסקי יושב בשולחן הנשיאות, ובגין אומר, אני אומר את זה למומחים בנוסח בוקרשט של הנאומים, יש נוסחים אחדים, היום נשתנה הכל בארץ ישראל, ביהדות ובעולם, ואנו חייבים להסיק מסקנות. קודם כל, מצפונו של העולם חדל להגיב. שוויץ החופשית אינה נותנת יותר זכות מקלט לפליטי גרמניה. שנית, חבר הלאומים איבד את ערכו. נשארת רק שותפות האינטרסים עם אנגליה. אבל מה יוצא לנו מזה? אם אפילו ידיד כמו אורמס ביגור מציע כמקסימום 5% של ארץ ישראל, משמע ארץ ישראל משני עברי הירדן בתחום המנדט הבריטי. השותף שולח לתלייה ולבתי הסוהר את מיטב בני עמנו. אלה הם השינויים ההיסטוריים, וביתר שואלת לפיכך, האם אפשר להמשיך לקוות כי בלחץ מוסרי נשיג את מטרתנו? ועל כן, מן הנימוקים האלה אנחנו רואים מחלוקת חזיתית בין ז'בוטינסקי לבין בגין, האם ניתן לסמוך על מצפון העולם? ז'בוטינסקי חושב שכן, בגין לא. מהו מצפון העולם? יש לו כלים לביטוי, יש לו כלים לפעולה. ניתן לסמוך על חבר הלאומים? כן, אומר ז'בוטינסקי, לא. ניתן לסמוך על ערבות המעצמות למדינות קטנות? כן, בגין לא. ניתן לסמוך על הבטחת אנגליה להקים בית לאומי בארץ ישראל, משמע מדינה? בגין לא, ז'בוטינסקי כן. ושאלה אחרת, האם רוב יהודי בארץ ישראל הוא תנאי למלחמת שחרור? כן, אומר ז'בוטינסקי, במפורש בדברי התשובה שלו הארוכים לנאומו של בגין באותו דיון, ובגין חושב שלא. כמסקנה, כך אמר בגין בנאומו, בסיומו, אני מתכבד להציע בתור סמל לעבודתנו ומלחמתנו החדשה, אלה המונחים החדשים שנכנסים למילון של ביתר, לשנות את הסעיף ד' של הנדר הביתרי. אני מציע במקום המילים לא אשא זרועי אלא להגנה, להכניס את המילים ולכיבוש מולדתי. הצעה הזאת התקבלה ללא מתנגדים, כולל זאב ז'בוטינסקי שלא התנגד לה. אמנם זו הצעה סמלית, אבל ברור שבכך אימצה ביתר גם את הניתוח של מנחם בגין כנציגה של קבוצת צעירים רבת היקף באופן יחסי בביתר, זו שאפשרה את הרוב, גם צעירים אחרים נעמו באותה רוח, זכור נאומו היפה של ישראל שייב. במובן הזה יש בפנינו מדיניות חדשה, אבל אין לה, ולמעשה לא יכול היה להיות לה מוורשה או מן הגולה בכלל, עדיין ביטוי מעשי. בגין מנסה ללכת, ניסה ללכת בכיוון זה, לרמוז, הביא את הדוגמה של גריבלדי מאיטליה, נתקל בהתנגדות בפולמוס של ז'בוטינסקי. אנסה להביא דוגמה ממלחמת השחרור של האירלנדים, שוב העירו שהדבר איננו רלוונטי, זלמן לבנברג שאל, אבל איך תעשה את זאת? ובגין נסוג מעט ובצניעות אומר, או בהצטנעות, אני מציע רק רעיון, כיצד להגשימו ידונו המומחים. אין ביטוי מעשי, המדיניות כמובן חשובה, אבל
רבות עוד לפנינו. באמצע ספטמבר 38 צ'מברלין כבר נסע להיפגש עם היטלר בגרמניה, שם הוא הודיע שהוא מכיר בעיקרון של התנתקות אזור הרי הסודטי מצ'כוסלובקיה, זה האזור שכלל את הביצורים ההרריים בין צ'כוסלובקיה לבין גרמניה, מה שבחום כהה, שם ישבו, היה מיעוט גרמני גדול. וכעבור שבועיים כבר הסכם מינכן, שבו אנגליה וצרפת למעשה הסגירו את צ'כוסלובקיה לגרמנים והעניקו להם את החבל הזה ההררי החשוב של הסודטים. עדיין באותה שנה בנובמבר הפוגרום של ליל הבדולח בגרמניה, ובמרץ 1939 בניגוד לכל הבטחותיו הקודמות גרמניה כבשה את צ'כוסלובקיה, הרחיבה את גבולה, ובגבולה המזרחי לא נותרה עוד אלא פולין. תקופה זו התמנה מנחם בגין לנציב ביתר בפולין, 70,000 ביתרים, ובקרוז שפרסם כתב, הפעם יכול היה לומר בשם ביתר, רצוני הוא כי כל התנועה, בלי הבדל תואר וגיל, תבין כי עברו ימי ההכנה ובאו ימי ההכרעה. חורבן הגולה מצד אחד, זה עדיין אפריל, חורבן הגולה מצד אחד, התקפת הערבים ותוכניות הממשלה הבריטית, אשר נרתעה מפניהם מצד אחר, קרבו בצעדי ענק את היום הגדול ובו יוכרע מי יהיה השליט בארץ ישראל. אתם רואים את ההשפעה של כל האירועים האלה על הסקת המסקנות מצד ביתרים רבים, שבשלב זה מנחם בגין היה לדברם. ובמאי 39 באותו חודש התפרסם הספר הלבן של מקדונלד, שלמעשה גזר על העלייה, אלה גזרות הספר הלבן, יורשו לעלות 15,000 עולים בחמש שנים, עולים נוספים רק בהסכמת הערבים, המיעוט היהודי בארץ ישראל כשליש מן התושבים, ובכך יוקפא המצב לתמיד, מיעוט יהודי נצחי בארץ ישראל. והנהגת היישוב הגיבה באותן הפגנות ומחאות וכן הלאה. ספטמבר 39 גרמניה כבשה את פולין, ועלתה גדולה ירדה על אירופה ועל בני עמנו. שנים אלה, שנים 40-41, מנחם בגין בילה בחסות ה-NKVD, 9 חודשים במאסר בווילנה, עוד 4 חודשים בסיביר, ובמכתב לחבר, לאדם פרטי, לשמואל מרלין, לארצות הברית, ב-1946 הוא כתב, אותן שנים שביליתי במעמקי הגיהנום חזקוני, מאחר שלא שברוני והכשירוני יותר מכל דבר אחר. תכוון לפיקוד על האצל. בדרך זו או אחרת, בדרך נס ובחסדי האל, הגיע מנחם בגין ארצה עם הצבא הפולני, עם צבא אנדרס, זה בבית לחם בספטמבר 42, עם אמנו. ואני מזכיר עכשיו את השאלה שהוא שאל בוורשה 4 שנים קודם לכן. השאלה המעניינת היום את ביתר איננה מה, אלא כיצד, ובמידה רבה מאוד התשובה לשאלה הזאת מעתה ואילך הוטלה על כתפיו. הוא התמנה בזריזות רבה, כעבור זמן קצר כבר, לתפקיד נציב ביתר בארץ ישראל. גם את התפקיד הזה נאלץ לעזוב אחרי זמן קצר, ביותו עדיין תוראי בצבא הפולני. ברור לנו כי אם אנחנו לא נכין, לא נקרא ולא נוביל את הנוער העברי לקרב המכריע, הרי הוא לא ייקרא כלל. רוחו של ראש ביתר יחזקנו ויובלנו למלחמת הניצחון. זה כבר בארץ ישראל, אלה ביטויים מרחיקי לכת, בינתיים ביטויים, זה יסוד למדיניות, אבל צריך להמשיך. הוא פרסם באותה תקופה מאמרים אחדים
בירחון המדריך בסטנציל, כמו שאתם רואים, במת מפקדים מטעם נציבות ביתר בארץ ישראל, ובחודש אוקטובר, באותו חודש שבו הוא פרסם את הקרוז לביתרים כנציב ביתר, המסקנה הראשונה, אתם רואים, שוב חוזר הביטוי מסקנה, מסקנות שיש להסיק היא, עלינו להכין את המלחמה הזאת, עלינו לבצע תוכנית ברורה ומפורטת וליצור את כל הגורמים הקשורים בהגשמתה, עלינו לבצע תוכנית, עוד אין תוכנית, אבל צריך לדבר עליה, ומן המחשבות ומן הדיבורים אחר כך גם אולי יצאו מעשים. כשהוא היה בדרכו, כך הוא כותב בספר המרד, זמן קצר אחרי האירועים האלה ב-1950, כתב אותו במשך חודשים קודם לכן, ביותו ברכבת ובמסעיות עם הצבא הפולני, כשעברו את פרס, מי שקראו לה אז, ואת עיראק, על זאת חשב: קיוויתי עם בואי ארצה להתייצב לפני דוד רזיאל ולהילחם תחת פקודתו, אבל מכיוון שהיה מנותק הוא לא ידע שדוד רזיאל נפל שנה קודם בשליחות של הצבא הבריטי בעיראק, בחבניה, והארגון הצבאי הלאומי הוטל למצב לא נוח מבחינה ארגונית, מבחינת החברים, ונותר רק גרעין. דוד היה בעיראק עם סגנו יעקב מרידור, שנטל את הפיקוד, ועדיין הוא היה איש שבפניו צריך היה, רצה מנחם בגין להתייצב. כאן באפריל 42, ממש סמוך לבואו, עדיין במדעי הצבא הפולני, על מדרגות אולם מוגרבי בתל אביב, ואני מסמן כאן, התוראי הזה בצבא הפולני עלה ארצה לפני שבועיים, מה הוא מחזיק בידו? הוא מחזיק שני ספרים, וייתכן שיש לו אפילו כמה דפים מאיזה חוברת בידיו. ככה הוא הולך לקולנוע במוגרבי עם עוד שלושה חברים טובים מווילנה. אני חושב שזה עשוי להסביר במידה רבה את הסיבה שבגללה חברי המפקדה וההנהגה הראשית של הארגון הצבאי הלאומי באותם ימים הטילו דווקא לעולה החדש הזה, שטרם נקלט כהלכה, את התפקיד של מפקד הארגון הצבאי הלאומי בארץ ישראל. מכל התשובות אני זוכר, לא הייתה הציטטה בפניי כשהכנתי את ההרצאה הזאת, אני זוכר כתשובה הטובה ביותר מבחינתי, כך אמר אליהו לנקין: לפנינו עמד אדם שהיו לו תשובות. שוב במאמר בביטאון המדריך, הפעם במאי 43, זה כבר שנה אחרי בוא ארצה, מכונת התופת של גרמניה השמידה ללא ספק מאות אלפים של אחינו. הידיעות עדיין לא ברורות, גם הנהגת היישוב לא מבינה בדיוק מה קורה שם. מכונת התופת של גרמניה השמידה ללא ספק מאות אלפים של אחינו, היטלר ועוזריו מדברים על השמדה ומגשימים את החזותיהם ללא רחמנות ובכל השיטתיות הגרמנית האיומה. הוא מסכם: הרוצה להילחם למען אחינו וילדינו חייב להילחם במשטר הספר הלבן, לא כפי שהחליטה הנהגת היישוב להילחם בספר הלבן, בגזרות הספר הלבן, במשטר שיצר את גזרות הספר הלבן, קרי המנדט הבריטי בארץ ישראל. ובאותה תקופה בערך הוא כתב את הכרזת המרד, הוא היה עדיין במדי הצבא הפולני, גם בתקופה זאת עדיין דיברו איתו
על נטילת תפקיד חשוב בארגון הצבאי הלאומי, אבל עדיין לא התקבלה ההחלטה. המטרה מפורשת שם, הקמת מדינה עברית במקום שלטון המנדט. והדרך, מלחמה רצופה בשלטון הבריטי בארץ ישראל, לא כך בהנהגת היישוב. גם בתקופת תנועת המרי ב-45-46 עדיין הרצון היה להקל בגזירות הספר הלבן, אבל לא להוציא מכאן את המנדטור הבריטי. ומה לגבי השיטה? בהכרזת המרד אין אזכור, אין בידינו הטיוטה של הראשונה, אבל מדבריו ניתן להבין בספר המרד שזה מסמך לפחות מאוד דומה אם לא זהה. אין אזכור של אותה תוכנית ברורה ומפורטת הדרושה. אבל יש לנו מסגור כנראה של התקופה שבה חלה התקדמות בכיוון הזה. שוב במכתב, באותו מכתב לשמואל מרלין, כתב בגין ב-46, אלמלא אריה בן אליעזר, אני מוסיף שהגיע ארצה בספטמבר 43 מארצות הברית, היה חבר הוועד היהודי האמריקני, רק בספטמבר הייתה ידי קצרה מאושיע. יחד פעלנו, יחד חשבנו, יחד קבענו את עקרונות המלחמה, מופיע בפעם הראשונה, יחד תכננו את התוכניות הראשונות, הכל יחד, בפעם הראשונה אנחנו רואים שמבצבצת האמירה הזאת כבר לגבי תוכניות, זה בחודשים ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, כבר אין הרבה זמן. ומה הם עקרונות המלחמה? עקרון המלחמה, על פי הביטוי שמנחם בגין, הגיון המרד, היום בעברית יותר מצוחצחת, היו אומרים הרציונל של המרד, וכך הוא כתב, ההיסטוריה וההסתכלות לימדונו, אני מפנה אתכם שוב, לספרים של העולה החדש, הטוראי המלומד בצבא הפולני, והמפקד הלמדן של הארגון הצבאי הלאומי, ההיסטוריה וההסתכלות לימדונו, כי אם נצליח לשבור את הפרסטיז'ה הבריטית בארץ ישראל, יישבר השלטון הבריטי ממילא. 10 מילים בקליפת אגוז, זהו הרעיון המרכזי. זוהי האסטרטגיה. בפקודת מבצע היום, כבר מזמן לא ראיתי פקודות מבצע, אבל כשראיתי אותן, זו כוונת הדרג הפוקד. וכמובן צריך לפרט אותה. בנובמבר 1943, מפקדת הארגון הצבאי הלאומי אישרה את הצעתו של סגן המפקד יעקב מרידור למנות את בגין למפקד הארגון, והוא כתב בפקודת יום נדירה בנדיבותה את המילים הבאות, אני מוסר את הפיקוד לראי הטוב ממני. וכעבור זמן קצר בלבד, שלושת הרעים האלה כבר התנוססו על קירות הבתים ולוחות המודעות בארץ ישראל, יעקב מרידור מצד ימין למטה, אריה בן אליעזר, ולשמאלו מנחם בגין עם פרס נאה מטעם הפלסטיין פוליס פורס. כעבור חודשים ספורים אכן פורסמה והודבקה על הקירות ונרשמה, הודפסה בעיתון חירות דאז, הכרזת המרד ב-1 בפברואר אל העם העברי בציון. היה בה, כפי שהוא היה רגיל, ראינו את זאת, ניתוח המצב, ציין 12 עובדות, אולי לא כולן באמת רלוונטיות, אולי אפשר היה לוותר על אחת או שתיים, וחידוד של המטרה מבחינת הקמת ממשלה עברית זמנית לאלתר, מנה כאן 10 תפקידים של הממשלה הזאת, כי תקום, עם ישראל חייב לבחון את דרכו, לזכור את העבר, ושוב, ולהסיק מסקנות לעתיד. שפת העובדות היא פשוטה ואיומה כאחת. נסיק את המסקנות ללא חת. אין עוד שביתת נשק בין העם והנוער העברי לבין האדמיניסטרציה הבריטית בארץ ישראל, המסגירה את אחינו בידי היטלר. מלחמה לעם בשלטון הזה,
מלחמה עד הסוף. וזו דרישתנו. השלטון על ארץ ישראל יימסר מיד בידי ממשלה עברית זמנית, ושוב הרציונל, הקמת הממשלה העברית והגשמת תוכניתה, זוהי הדרך היחידה להצלת עמנו. בהסתכלות לאחור, כעבור שנים ספורות מיד לאחר הכרזת המדינה ובביקורת עצמית, כתב מנחם בגין, הקורא היום את הכרזת המלחמה שלנו, הוא ידע שהיא הייתה ארוכה מדי, נתקלה בלגלוג, נקראה פלברה על ידי מי שהשתמש במילה הזאת לדברים מיותרים. הקורא היום את הכרזת המלחמה שלנו יודע כי אף על פי שסגנונה אינו מן המשובחים וגם בתוכנה יש ליקויים, הרי הונחו בה יסודות למרד ותוותה בה התוכנית המדינית למלחמת השחרור. היה ויכוח במפקדת הארגון הצבאי הלאומי האם לפעול ואחר כך להודיע, או קודם להכריז, לתת מסגרת לפעולות לעתיד לבוא, אבל חששו שזה ייגמר בהכרזה והאמינות של הארגון תיפגע. לכן ניתן לראות את ההתפתחות מן הבוסר אל ההבשלה, לימוד המצב מכאן ההנחיה עלינו להסיק מסקנות, במובן הזה של מנחם בגין צריך לפעול, ללא מסקנות תיאורטיות, לא מסקנות מדעיות, לא מסקנות היסטוריוזופיות, צריך לפעול. כשאומרים צריך לפעול, זה מניע לחפש דרך לפעולה, מן החיפוש נובעת פעולה, הפעולה במקרה זה היא של לחימה, וכך אנחנו מדלגים או מגיעים מהסקת המסקנות אל הלחימה. החשש של החברים הופג, אנחנו רואים כאן את המטה הארצי, המטה של מחוז ירושלים לא היה כאן, זה אתם רואים מצד שמאל את רחוב יפו, מימין עולים למגרש הרוסים, וכבר בפברואר ובמרץ 1944 הותקפו משרדי העלייה בירושלים תל אביב וחיפה, מס הכנסה בירושלים תל אביב וחיפה, משרדי הבולשת בירושלים יפה וחיפה, עדיין יעדים אזרחיים, כל עוד על פי האסטרטגיה, כל עוד נמשכת מלחמת העולם השנייה, ואחר כך גם יעדים אחרים. אלה היו שוב עקרונות המלחמה. מאז מצאנו את נקודת התורפה של שלטון השיעבוד, לא הרפינו עוד ממנה. הקינו במשך כל שנות ההתקוממות בפרסטיג'ה הבריטית, הקינו בה בכוונה תחילה, בלי לאות ובלי רחמים. זו אחת התוצאות של המכות לפרסטיג'ה הבריטית, כשהם נאלצים לסגת עוד ועוד ולהתבצר באותם בווינגרדים כאן בירושלים. עד אשר ב-14 למאי 1948, לא רק בגלל פעולות המלחמה החשובות של ארגון הצבאי הלאומי, כמובן הנציב העליון קניגם עזב את הארץ בדרך למשחטת שלקחה אותו הביתה. ולמחרת במוצאי שבת נסע מפקדו של הארגון הצבאי הלאומי את נאומו, חודשים האחרונים קצת יותר מפורסם. היה דרוש עמל של דורות חלוצים ובונים, ציונות המעשית, והייתה דרושה התקוממות מורדים, מוחצי אויב, עולי גרדום ונודדי ימים ומדבריות, כדי שנגיע עד הלום. והרוח של לוחמינו מהי? את זאת הוכיח הנוער העברי כולו, הנוער של ההגנה, הנוער של הלחי, הנוער של אצ"ל, הנוער העברי המפליא והמופלא. מדינת ישראל לא הוכרזה בתחום ירושלים, שעל פי החלטת החלוקה הייתה אמורה להיוותר תחת חסות ארגון האומות המאוחדות. אנחנו רואים כאן את מסדר האצ"ל בירושלים. ב-48, ומאוד אופייני, דוקטור מרקוביצקי כלל את התמונה הזאת, את חלקה בכריכה של ספרו המפקד. אני חושב שזו בחירה נכונה. מפקד הארגון הצבאי הלאומי סוקר את המסדר,
חיילי הארגון הצבאי הלאומי על מדיהם, על נשקם, ובחליפה אזרחית אפורה, עניבה כהה, חולצה לבנה, אזרח גמור, כמו שהוא היה מכנה את זאת, ציביל, הוא סוקר את המסדר הזה, וזה רק 15 שנים אחרי שסקר מסדר אחר, במדים, במדי ביתר, יחד עם מורו הנערץ זאב ז'בוטינסקי, בקן ביתר בפינסק ב-1933. קפיצת הדרך, וכל כך הרבה קרה בדרך. עכשיו אני אביא שוב את ציטוט מן הקרוז של מנחם בגין מאוקטובר 42, כשנתיים אחרי מותו של ראש ביתר. רוחו של ראש ביתר יחזקנו ויובלנו למלחמת הניצחון, זה מקור ההשראה, שם מקור התורה, הוא אבי המרד העברי. זו הכותרת של מאמר מעת מנחם בגין ב-1949, שוב סמוך למאורעות, והסביר את זאת, אני חושב, בנימוקים פשוטים, בשלושה עיקרים הניח זאב ז'בוטינסקי את היסוד להלכת המרד העברי: בקריאה לחיסול הגולה, בהחייאת החזון של המדינה העברית, אני מחזיר אתכם לקונגרס הציוני ה-17, ובניסיון הכושל להביא לכך שהתנועה הציונית תכריז שהמדינה העברית היא מטרתה המוצהרת, הקמתה היא מטרה המוצהרת של ההסתדרות הציונית, וביצירת הרעיון של כוח עברי. בתנאים שאתם יכולים להבין אותם, לא ביקשתי רשות בזמן הכנת ההרצאה הזאת. אני חושב שניתן גם להוסיף את היסוד הזה, ובהוראת חשיבותה של הסקת מסקנות. זהו המקור, מכאן זה צמח, משם באה ההשראה, במדיניות והבשלה עד למלחמה ועד להצלחתה. תודה.